אנחנו רואים אומנם עלייה במספרי הגיוס של חרדים לצה"ל וגם בגיוס ללוחמים ולמסלולים קרביים בצה"ל. אני שוב פונה ומבקש לשמוע את הקול של חברי הכנסת החרדים שמגנה בחריפות את ההסתה וההתקפות נגד אותם חיילים. אתם צריכים להיות חוד החנית שלהם במאבק הזה, בשמירה עליהם. בנוסף, אני מבקש לפנות גם למשטרה. עד לאחרונה הייתי יושב ראש ועדת משנה בוועדת חוץ וביטחון בנושא כוח אדם, ועסקנו רבות בנושא של הסתה כנגד חיילים חרדים. קראנו לשיתוף פעולה בין המסגרות, וזה צה"ל, זה המשטרה, זה הפרקליטות, בשביל לקצר את התהליכים האלה. צריך להמשיך להקצות המשאבים לדבר הזה. אנחנו צריכים לייצר מצב שחייל חרדי שיסתובב גאה ובטוח ברחובות, ואת המסיתים לרדוף, שירגישו רדופים ושימצאו את עצמם מאחורי סורג ובריח. אני מצדיע לחיילים החרדים. תודה רבה. תודה רבה. חברת הכנסת עליזה לביא.